אם נודה על האמת, כולנו עברנו ועוברים טלטלה מאוד גדולה. כאב עצום על הנופלים, על הפצועים הרבים כל כך, על המצב השברירי והמדאיג של מלחמה, בני משפחה מגויסים ומנגד אויבים שמנסים לערער אותנו כאן בבית. בנוסף, זעזוע מהאנטישמיות שמתעוררת במקומות מפתיעים. כואב. מה התכלית של זה הכאב? שואל הזמר שולי רנד. והתשובה שלו היא, אם לא לנענע לי את הלב. ועכשיו שהלב שלנו מנוענע ועודך, מה התכלית העמוקה של המלחמה הזאת? אין ספק, משהו ענק קורה כאן. שמענו סיפורים על טבעיים מאז אותה שבת והלאה עד היום. אנשים גדולים בתוכנו שהבינו שהחיים הפרטיים שלהם זה לא הדבר הכי חשוב שיש. הם נלחמו בשביל ערכים, שגם אם הם לא ישרדו, הרעיון ימשיך. הייתה בלוחמים האלה מסירות נפש ורוח גבוהה. להבדיל, גם האויב שלנו נלחם בשביל רעיון. רעיון שגוי, רע ואכזרי, אבל רעיון. ועולה השאלה, מה הרעיון שלשמו אנחנו נלחמים? שבשבילו אנשים מוכנים למות, לא רוצים, אבל מוכנים. האם זה הרעיון שליהודים יהיה מקלט מפני האויבים הרבים? האם בשביל שלעם ישראל יהיה well-being? אין בזה שום דבר רע כמובן, אבל מה מעבר? כדי לענות על השאלות הגדולות האלה, או לפחות לנסות להתחיל להתייחס אליהן, אני פונה להיעזר במקורות. בשביל מה יצאנו ממצרים בכלל, בתור עם? כשבני ישראל, בשיא העבדות והגזרות הכי קשות של איסוף תבן לעבודת פרעה, משה קיבל התגלות מאוד מוכרת, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי. השם הבטיח שיוציא את עמו מתחת סבלות מצרים. אבל לא רק הצלה מסבל, זה לא מספיק. יש גם מטרה יותר גדולה, ולקחתי אתכם לי לעם והייתי לכם לאלוהים. הפכנו לעם שהשם הוא האלוהים שלו, ולבסוף הוא הבטיח להביא אותנו לארץ. נחזור לימינו, בעזרת השם נצא מהמצב שבו אנחנו נמצאים ונדע ימים שקטים וטובים. חשוב מאוד שנשכיל לקחת את התובנות המעמיקות והייעוד שלנו ליום ולשנים שאחרי. תוך כדי תהליך יציאת מצרים, עוד לפני מכת בכורות, כשעדיין היינו עבדים במצרים, השם ציווה עלינו את מצוות ההגדה של פסח. בעתיד, השם אומר, כשתשבו בנחת בארץ, חשוב שתספרו לילדים שלכם את מה שקרה. תספרו להם את הייעוד שבעבורו השם עשה לנו את כל הניסים האלה. תגידו לילדים שלכם שלא סתם יצאתם ממצרים והשתחררתם מעול המצרים כדי להיות עם חופשי. יש לזה מטרה. המטרה היא שאתם עם קשור להשם. עם שמקיים מצוותיו, עם שיודע שלא היה שום כוח ולא יהיה שום כוח, או צירוף מקרים ממש מדהים שהוציא אתכם ממצרים. זה היה אך ורק יד השם. עם מאמין. תראו עד כמה הדרישה לזיכרון של מה שקרה באותם רגעים מכוננים היה חשוב כדי לשמר את הרעיונות הגדולים האלה ולדאוג לכך שהמראות הניסיים וגאולת מצרים לא תתמסמס אלא תיזכר כרגע מכונן של העם ושל הקשר שלו עם הבורא. ואכן כל שנה רוב עם ישראל חוגג את ליל הסדר ונזכר בעיקר עמוד האמונה. ושוב, נחזור לימינו. אנחנו באמת לא יודעים את החשבונות של השם. למה קרתה המלחמה? למה אנשים טובים צריכים לשלם בחייהם? מה שכן, אנחנו יכולים לחשוב מה אנחנו שנשארנו כאן בעולם הזה יכולים לעשות כדי לתת משמעות מעמיקה לכאב, וגם לכך שאנחנו כאן כעם כדי להמשיך ולבנות כאן בית יהודי לעם ישראל. גם אנחנו תוך כדי המלחמה, כמו בני ישראל, תוך כדי יציאת מצרים, ננסה לחשוב איך כאומה אנחנו יכולים לשמר את הערכים שעליהם אנשים כל כך טובים נפלו. איך נחזק את הקשר שלנו עם בורא העולם, כל אחד על פי כוחותיו ויכולותיו. כל אחד שחי כאן בתקופה הזו מחויב לנצל את הפוטנציאל העצום שיש בו, לעשות חסד, להיטיב, להתפלל, לקיים מצוות, ולחזק את האחר ולהוסיף טוב. לא צריך להיבהל מהמושג תשובה. חכמינו אומרים שאם יש לאדם צרה, עליו לפשפש במעשיו. החשיבה הזו והשאיפה הגבוהה להשתפר בעקבות מציאות קשה היא חובה, אך היא גם מתנה והזדמנות שניתנה לנו. הרב ליכטנשטיין כותב על כך ואומר שהחמצת הזדמנות היא חטא. ברוך השם יש לנו חיים מלאים הזדמנויות וצריך לנצל את המשאב הזה כדי להוסיף בעולם טוב ולא לשכוח את זהותנו וייעודנו כעם וכפרטים בתוכו. ומילה אחרונה,
בתחילת המלחמה מאוד חששתי מזה שיקראו למלחמה הזו מלחמת שמחת תורה, כי לא רציתי ששמחת תורה תהיה שם נרדף למלחמה, כמו יום כיפור. אבל ככל שחושבים על זה יותר, אולי הסיבה שהמלחמה פרצה דווקא בשמחת תורה, קוראת לכולנו להסתכל על המקור של הכל, שהיא התורה, ושהייעוד המשותף שלנו הוא לקיים את התורה ולשמוח בה. להתראות ובשורות טובות.